תגידו את האמת, מי היה בים בסוף השבוע ומה זה נשרף? כל הגוף שלו עכשיו אדום, כואב, מצטער על זה? אז אני כאן כדי להזכיר מה זו קרינת ה-UV שאני מזכיר בתחזיות שלי כל יום, ולמה זה כל כך מסוכן, ואפילו תוך רבע שעה יכול להיות לכם נזק בלתי הפיך. אז קרינת ה-UV זו קרינה אולטרה סגולה, לא רואים אותה, היא מגיעה מהשמש, וזו בדיוק הקרינה שגורמת לכוויות בעור, לשריפה של העור שלנו, במיוחד בתקופה הזאת של השנה. יש איזשהו מדרג מ-0 ועד 12. עכשיו, כדי שתבינו את סדר הגודל, ישראל בחודשים האלה, בימים האלה, עם המדד הגבוה ביותר שיש בסקאלה. זאת אומרת בישראל קרינת השמש היא מהחזקות ביותר בעולם. לפי ההמלצה של ארגון הבריאות העולמי, אסור בכלל לצאת לשמש בתנאים כאלה, ואם יוצאים אז חייב להימרח, לשים כובע, לשים שרבולים ארוכים. אז בטח ובטח אם אתם נמצאים בחוף הים, קחו את זה בחשבון. כמה דקות או אפילו 10 דקות, רבע שעה, יכולים להשאיר לכם צלקות לכל החיים. חבל, שתפו עם מי שהולך לים ומסרב לשים קרם הגנה.